מעכשיו גם בנייד. יריבים הערב, כמו הפועל תל אביב, כמו בני הרצליה המארחת, במבצר, יצאנו לדרך, אדום זה הפועל, לבן זה בני. הוא היה ה-MVP של המשחק האחרון של הפועל תל אביב מול הפועל ירושלים, ונועה שלנו שאלה אותו בסוף מה הוא יותר אוהב, להטביע או לתת אסיסט, אז הוא אמר, אני אוהב יותר למסור אסיסטים, it makes me look better. כי הכדור עובר דרכה מאוד בקלות. אריאל, טוקוטו נחטף הכדור וקמפ עם הדנק השני של הערב. וזה כבר יותר בו. כן, כן. די, היה הוקר ופה עוד פעם, מסירה רשלנית, אנחנו רואים רק את הקצה שלה, המסירות של הפועל תל אביב, כמו כל המשחק שלה, אין עליהן. אף אחד לא ראה את זה מגיע, מקרה גם זה בחוץ, והוקר יכול לשחרר את סנדי כהן, מעדיף את קריסטה, בוצר לשלטה במעבר. הרבה מדברים על שלשות במעבר, אבל ביצוע כזה זה באמת הרמה הכי גבוהה. לא מאסס בכלל, יודע מהרגע שהוא עובר את החצי שהוא הולך לזרום. בא עכשיו מול ג'קובן בראון. לא יכול להרים זריקה, אבל רוצה בכוח. ויודע למה! ויודע למה, קריס, משוכנע בצדקת השלשה. שזה הולך ככה. וזו עבירה שלישית גם של ג'קובן בראון על הדרך. כל הפלוסים שרצית ממהלך אחד מבחינת הרצליה. קרביץ עליו, רודף אחריו לתוך הצבע, ברטימור, מאבד, גמבל חוטף, יש לו את קמפ לדנק שלישי! יואו, תשמע. קמפ כזה זה לא קל. קודם כל הוא פה נכנס יפה לקו המסירה, קורא אותה וחוטף ותראה את זה. זה נראה פשוט, זה ממש לא. אני החזרתי פעימה במהלך הזה, כי אתה רואה את זלמנסון שם, ואתה יודע שבן אדם באוויר נגיעה לא מדודה, והוא יכול... חזרנו ל-23 הפרש. מנפורד! מנפורד! עושה קריס באק! תסתכל רגע בזה, מנפורד עושה פה תנועה. התנועה זה אני לוקח. את הראשונה, נועה, מה את שומעת? קודם כל, מנפורד מתחיל בעדכון עליו. מדובר בסיבוב קרסול, קלטתם נכון, חבשו לו אותה, הוא ביקש כמה דקות של מנוחה. דיברתי איתו, הוא יכול... שלוקח את המשחק אליו, ואז עושה טעות. והנה סנדי כהן, גם הוא יודע להצביע! קמפ קפץ כאילו הולך לחסום אותו. מנפורד עם הפלוטר, מדויק. מנפורד פותח טוב את החצי השני. עכשיו טוב מאחורינו, זהו קמפ. הוקר. ון וליט פנוי לשלשה עם המבט ישר מול הסל, רק רשת. הוקר מגיע עד עליה, מעדיף את ון וליט לשלשה. אני ון וליט is in the house. חיסבאב, מועד, אבל איכשהו מעביר לסנדי כהן, שגם הוא מועד. עכשיו הוא צריך להרים זריקה, כי זה סוף שעון. בוודאי! הרצליה. סגינת. מנפורד, הוא צולף, בוודאי. הוא צולף היום. מהגנה טובה צריכה נקודות, ויפה שעה אחת קודם, בטח לא לאבד דיבוד כדור שכזה, ולשלוח שניים על אחד. פנפליט, עם ההטעיה. אין לו, להוקר! אמרנו, זה מהמשחקים האלה. קפל. מקרי, שלח את היד ומקבל את הצ'ופר לסיים. גמבל פנוי. גמבל יניע. הרצליה ב-30. העיגול, אה? הרסו לי קצת, אבל תראה את זה. סכום תלת ספרתי של נקודות במשחק הזה. הוא רחוק שני פוזיישנים משם. מה עושה פה היום ון וליט? אומר למנפורד מה? מקרי, חייב לזרוק, זה סוף שעון. סוף שעון. זורק. וואו. קולע וכך סוחט את הפאול. הוא יגיע ל-15 שלו בסוף הערב. מוכרת לכולנו, אבל ממשחק למשחק יש סיפורים דומים לזה. וואי, כן. איזה סכנה. היחידו דרך אגב עם 4 עבירות במשחק הזה, כל השאר 3 ומטה, שתי הקבוצות, איזה כן. אז יש לו עכשיו להראות לחבר'ה שלו, ככה זה מה שקורה כשאתם נינוחים. בלי קשר, שכן. וואי. שכבר מזמן לא עשה לאה. לא יזרוק ל-3, 20 זלי, יזרוק. כן, מוריד את ההפרש ל-28. אחד המשכנעים שראינו פה בתקופה האחרונה, להרצליה, 110
הפועל תל אביב רק 82. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.